בוני גרוסמן. אני לא יודע מתי אתם צופים בסרטון הזה, אבל חלפו יומיים מאז לכתו של מאיר בנאי, זמר ויוצר שליווה אותי אישית, ליווה אותי מהצד שלי, בתחילת הדרך שלי כגיטריסט. אני מדבר על שנות ה-80, החצי השני של שנות ה-80. מאוד מאוד אהבתי לנגן את השירים שלו, והיה לי מאוד עצוב לשמוע שהוא עזב אותנו בטרם עת. אז כמובן ששיניתי את כל מה שתכננתי לעשות, ואני חושב שיהיה מאוד מכובד לקחת את השיר לדעתי הכי משפיע שלו, שער הרחמים, וללמד אתכם, לנגן אותו הכי קרוב שאפשר לאיבוד המקור. אז תודה רבה למי שצופה, ואני מקווה שתנגנו את השיר הנפלא הזה.